כמו שתמיד אני אומר, תמיד רצוי לאמן את הכלב כשהוא רעב, יותר קל לו לקלוט. בואי שבי, שבי. בואי, ארצה, ארצה, כלבתו, ארצה, ארצה, כלבתו, לא, ארצה, עכשיו יתקבל רק שהיא בשכיבה, ארצה, בואי, ארצה, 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 בואי ארצה, משחק הסבלנות של מי יש יותר, היא יודעת בדיוק מה אני רוצה ממנה. ארצה, התלבטות, מה אני עושה? ארצה, ארצה בואי, ארצה, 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 כלבה טובה ארצה, כלבה טובה ארצה. בסוף היא הבינה שאין ברירה, היא רוצה לקבל את הצ'ופר, היא חייבת לרדת לארצה. היא יודעת מה זה ארצה? היא מנסה למשוך אותי, כלבה טובה, כלבה טובה. עוד פעם, ארצה, בואי ארצה. שימו לב לכל. איך אני... כלבה טובה, כלבה טובה, ישר הקול שלי נעשה שמחה, איך שיש לי ביצוע, אני הכי מתלהב, הטון של הביקוש הוא כמו שאני מבקש ממך או ממך. שבי, שב, ארצה, רגיל, שב, ארצה, ארצה, כלבה טובה, כלבה טובה. ארצה, ארצה, עכשיו היא צריכה עד שאני אוריד לה את זה להישאר בארצה. עד שאני אוריד... ארצה, ארצה, אני לא אוהב קיצורי דרך. את צריכה להישאר בארצה עד שזה יגיע אלייך. ארצה, כלבה טובה, כלבה טובה. כמו שהדגשתי, היא לא עומדת לי בדרך, היא רק שהיא בארצה לגמרי, היא מקבלת את הצ'ופר. היא מתקדמת יפה, היא בסך הכל בת 1 ו3 שבועות. קיבלתי אותה מלחץ היום, בגלל שמרימים אותם, הם קטנים,
כל פעם שהייתי מלטף אותה היא עושה פיפי, היום היא כבר שיא הביטחון עצמי, כולה שבוע אצלי, היא כבר מבינה בדיוק מה אני רוצה. טוב, ארוחת בוקר, והלאה.